תעצמי עיניים, יקירה, ותביעי משאלה. בדיוק ככה תשעני קרוב. את מביעה כבר משאלה? אני מביעה. והם חיו באושר ואושר עד תצילו, אדוארד הנסיך, אנחנו זקוקים לעזרה! ספסיוזוס פורמוזוס! הרקלריוס! מלכתי הנערצת, לאן שלחת אותה? למקום בו אנשים לא חיים באושר ואושר. זה נוצץ! מה זה? We were both young when I first saw you. I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there on a balcony in summer air. See the lights. את יודעת איפה הארמון? איזה כלה יפה, נכון? אתה יודע איפה הארמון? תוך הלב שלי. דגים יקרים, ראיתם את אדוארד? למה אתם לא עונים לי? את יודעת איפה הנסיך אדוארד? את יודעת איפה הארמון? ראית את הנסיך אדוארד? לא, אתמול לא היה פה, היום לא. אתמול היה פה, הלך, אבל קנה בננות והלך. דגים! לא משנה לי מה אומרים. טוב, יאללה, מספיק. לא משנה לי מה חושבים. ראיתם את הארמון? את יודעת איפה הארמון? איפה? הוא יכול לבנות לי מגדלים. לא משנה לי מה אומרים. לא משנה לי מה חושבים. איזה ארמון? אפשר לקרוא מזה? הוא רוצה רק כלב ילדים. הכל בסדר? אני רוצה ללמוד את החיים. I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. Hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I think I remember you say sometimes it lasts and love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. You
הרכבה המוזרה הזאתי? זה אוטובוס כפרה. אוטובוס? לא יודע מה זה אוטובוס? איפה את חיה? בדרך לארמון? אין לי מושג. אתה חבר של אדוארד מהישיבה? בטח, אדוארד. אך בדם הוא, מה זה? אז איפה הוא? הוא? מת. זה דרמוני. מה לעשות? השם ישמור. סליחה, אתם יודעים איפה הארמון? מה? על מה את מדברת? הארמון. איזה ארמון? ראיתם את הנסיך אדוארד? הוא בטח מחכה לי. לכי תספרי לכולם שאת מתחתנת ואת מאוהבת במישהו הבדאי.